יש לי משפט קבוע, אם נתנו לך לימון, תעשה מהם לימונדה. הפצעת, בוא לפחות תוציא מזה כסף. איפה הפעם? אני חושב שזה מחלק לשני סוגים של אנשים. יש את האנשים שלא יודעים, באמת הם לא יודעים, חוסר ידע. נפלתי בדרך לעבודה, זו תאונת עבודה. עשיתי תאונת דרכים בדרך לעבודה, זו תאונת עבודה. חזרתי מהעבודה הביתה, זה גם תאונת עבודה. אנשים לא יודעים את זה, חושבים שלא מגיע להם פיצוי. אני פוגש את זה הרבה, וגם הרבה פעמים לצערי מקרים שגם התיישנו. למשל תאונת עבודה, אם אתה לא תובע תוך שנה, היום שקרתה התאונה, אז היא מתיישנת, ואז אתה מפסיד את הפיצוי. כי יש גם אנשים שיודעים. זה הסוג השני של האנשים. אנשים שאין להם כוח להתעסק עם זה. מה עכשיו הם חושבים? בתי משפט, חברות ביטוח, אין להם כוח, עד שאני אקבל את הכסף. ואת האנשים האלה אני הכי אוהב להפתיע. קודם כל, גם המהירות שבה מקבלים את הכספים. 2, זה לא כזה כאב ראש, כי אני עושה את הכל. זה סוג של סטיגמות על כל התחום הזה. אנשים שומעים חברות ביטוח, שומעים ביטוח לאומי, אומרים, לא יצא לי מזה כסף. אין לי שבר או משהו כזה. אז גם אותם אני אוהב להפתיע. אם אתה עושה את הבדיקות הנכונות, ואתה הולך לרופאים הנכונים, על כל דבר קטן, על כל פיפס קטן, חוזרים למחירון, רואים מה מגיע לך, ואפשר להגיע לסכומים יפים.